בוקר טוב לכולם, שמי דוקטור אמיר אורון, אני עובד בכירורגיה, מנהל כירורגיה של יד מכבי, ואני מדבר על טנדרקול, שהוא בעצם פיתוח שלנו, שמטרתו בעצם לשנות את הדרך שבה אנחנו עושים ניתוחים לתיקון של גידים ומשנים את הדרך שבה אנחנו משקמים את החולים לאחר מכן. אז אנחנו מדברים על פציעות שנמצאות באזור הכתף, בגיד אכילס, בכף היד, ולמעשה קרעים של גידים וקרעים של ואותן התפתחויות שנוצרות אחרי ספירת הגידים, זה בעצם משהו שאנחנו יום יום. הפציעה הזאת היא פציעה שהיא משמעותית, והשוק שאנחנו מדברים עליו בארצות הברית לבדה הוא שוק של כ$2.5 מיליארד מבחינת ההיקף שלו. הרעיון למעשה הוא שבסופו של יום אנחנו מדברים על זה שאנחנו רוצים לקבל מתח נכון באותו גיד כדי לאפשר את הריפוי. הסיבה לכך שכ11 מהמקרים למשל בכף היד נכשלים בגלל שאותו אזור של התפר למעשה אחרי התפירה הראשונית של מנתח עובר איזשהו מרחק באותו גאפ. מי שנעשה פעם באנגליה ראה את המיינד הגאפ בתחתית, אז הוא ראה את אותו גאפ שמתרחב. הגאפ הזה הוא המפתח לזה שהתפירה שהיא נכשלת. ואני בעצם רוצה להצמיד את שני החלקים ולשמור את שני החלקים צמודים. עד היום, עד הפיתוח שלנו, למעשה ברגע שאני כמנתח שחררתי את החולה מבית החולים, לא הייתה לי שליטה לגאפ הזה, ואנחנו בעצם הבאנו טכנולוגיה שלנו כדי להביא את זה לכך שנוכל לשנות את זה באופן אקטיבי בהמשך. יתרון נוסף של המערכת שלנו שמאפשרת לנו גם לעקוב אחרי השיקום של המטופלים, והיא גם מאפשרת לנו לדעת מתי אנחנו נכשלנו, מתי הספירה נכשלה, ומאפשרת לי כמנתח להגיע בשלב יותר מוקדם לחולה שצורך של התפירה, וכמובן למנוע את אותן מורכבות. אנחנו מדברים בעצם פציעות ספורט, פציעות שקשורות לעבודה בתאונות בית, אם זה חתך בעקבות שימוש במסור, אותן תאונות אבטיח בישראל, או הפמפקין קרברס בארצות הברית סביב הלואוין, שתמיד יש שם פציעות, ולמעשה גם אותן פגיעות בידי הכתף, שכ50% מהאוכלוסייה מעל גיל 50, יש גם כמה אנשים כאלו, בעצם סובלים מהם ומובילים בעצם לכאבים. אז כמו שאמרנו, $2.5 מיליארד בארצות הברית. הרעיון שזהו בעצם מוצר שאחרי הניתוח אנחנו מלבישים אותו על המטופל, ומאפשר לו בעצם גישה אל תוך הגיד עצמו, כאשר אפשר לראות כאן את הגיד, ולמעשה אנחנו ב-embodiments של המוצרים שלנו מתכוונים בהמשך לייצר מערכת שמאפשרת פתיחה חוזרת ואוטומטית של הגיד, מה שיאפשר האצה של תהליך הריפוי, ובנוסף לזה חיבור לאפליקציה שיאפשר לנו בעצם גם לשלוט בשיקום של המטופל וגם להשתמש בכל העקרונות של ביג דאטה ו-AI. כאן אפשר לראות את המודל שלנו. עד היום עשינו 9 מטופלים בגידים של כף יד. כרגע אנחנו עובדים על המודל של הכתף, שאני מאמין שישולב בקרוב ניתוח ראשון בכתף. אפשר לראות כאן בעצם איזשהו מהלך של איטריישן שעשינו אותם כדי לייצר את המוצר עצמו. אז אפשר לראות כאן, זה למעשה אחד המודלים הראשונים שעשינו. מה שאנחנו מדברים עליו הוא מערכת שבה אנחנו מוציאים את החוט שמגיע מהגיד עצמו למעלה אל כאן, ומחברים אותו לתוך מנגנון של ראצ'ט. ואז הראצ'ט הזה מאפשר לנו בעצם בצורה די פשוטה גם לשלוט על החוט וליצור כאן גיבוי חוזר של מיקרו-פינות עם מנוע שמגיע לכאן. יודעים להביא את זה לכך שאני יכול באולטרסאונד להסתכל על הגיד, ולמעשה בפעם הראשונה עם האולטרסאונד, 10-12 יום אחרי הניתוח, מבין את כל התופעה, להסתכל, אני יכול לראות ככה העין שלי, כמה אני מצליח להצמיד מחדש את הגיד אחרי שהוא נפרד, אם הוא נפרד, ומעבר לכך אני יודע שאם אין לי מתח בחוט הזה, אני בעצם, יש לי קשר של הספירה שלי. מה שבעצם מוביל לכך שאני יודע, אני חייב להביא את המטופל הזה בחזרה לחדר הניתוח. הקונספט מאפשר לי בעצם שליטה מלאה בתהליך הריפוי של אותם מטופלים. שהאמבודימנט היותר מאוחר כנראה יהיה מצב שבו אני
תקבל שליטה מלאה, זאת אומרת, אני מקבל מצב שבו המרפאה בעיסוק יודעת להגיד לי, המטופל הזה כן עושה, או לא עושה את התרגילים, בזמן נתון, יש איזה משהו קורה בארצות הברית, בעיקר ל-Workers' Compensation, בארצות הברית, בניגוד לישראל למשל, אם אתה עובד שנפצעת במפעל של פורד, ולא ביצעת את התרגול שלך כמו שצריך, ולא היית שותף לתהליך, אותו קצין שנכנס ל-Social Security, שולח את זה בתור הערה, ותקבל פיצוי מופחת. בניגוד לישראל כמובן שפה עשו מה שאתם רוצים. אז אנחנו מדברים כאן בעצם איך מה המנגנונים של הרווח של החברה שלנו, אז כמובן ה-consumables, אותו, מה שמישהו פעם זרק לי, הג'וק הזה מפלסטיק שאתם שמים על הקצה של האצבע, אז כן, אותו consumable הוא משהו שיש לו עלויות וכמובן משמש כקיט בחדר ניתוח לצורך התפירה הראשונית. השימוש באפליקציה שמתחבר לתוך המערכת, אם בתשלום או דרך תשלום של חברות הביטוח, כל הנושא של טלמדיסין, בארצות הברית יש טלמדיסין קוד שבעצם מעניק לאותו רופא תשלום על כל מוצר שמהווה טלמדיסין עם הצדקה רפואית, כמובן שאין לנו בעיה וזה אכן עומד בזה, וזה מאפשר לחברה מנגנון רווח, וכמובן אותן מערכות שימכרו כמערכת מלאה עם מנוע שיאפשר את השיקום היותר מואץ לבתי החולים. צריכים להבין שבארצות הברית למשל, כמו שקורה גם בהודו למשל, שנפסים על זה עוד רגע, השוק הוא כזה שמטופלים וחברות הביטוח שולחים למרכזים שלהם יש את הסיכוי הטוב ביותר להעניק את הטיפול הטוב ביותר. בהודו, אני הופתעתי לדעת, יש הגירה היום של רופאים כמוני מאנגליה להודו, חוזרים חזרה. למה? בהודו אין מערכת של סושיאל סקיוריטי בכלל, והמטופל מוכן להוציא הרבה מאוד כסף מכיסו, המשפחה מתגייסת לעזור לו אחרי פציעה. ולכן הקטע הזה של ה-rehabilitation מאוד חשוב להחזיר אותם לפעילות. אז מי בעצם מרוויח? האורתופד המנתח מרוויח, המטופלים מרוויחים, חברות הביטוח מרוויחות, וגם כמובן החברות המבטחים כמבטחים רפואיים, אלא גם מבטחים של מפעלים ומציאות אחרות. היזמים זה יאיר פיתחר שהוא המנכ"ל שלנו, הוא כרגע נמצא בגבול הצפון, בגין כולנו, יזמים מלורו. השנה שלי, ולמעשה אנחנו נמצאים במצב שבו יש לנו פטנט ישראלי שכבר קיבלנו, מה שמעיד על הסבירות הגבוהה מאוד שנקבל PCT בקרוב, וכך גם נאמר לי. עד עכשיו טיפלנו ב9 מטופלים במסגרת בית החולים, אנחנו שואפים כמובן להמשיך ואני בקרוב מתכונן לרוץ על מחקר של מספר מרכזים רפואיים שיהיה מסודר ושיאפשר לנו בעצם להגיש את השלבים הראשונים לקראת FDA בהמשך. תודה רבה. כרגע נמצאים באיזשהו שלב של קונסלטינג. אני לא מאמין שצריך לקבל לפי את זה. יכול להיות שנוכל לרוץ על 510K, שיש איזושהי בעייתיות גם. זה מוצר שלמעשה הוא מאוד חדשני בתפיסה שלו. אני הצגתי אותו למנתחים בארצות הברית, והתשובה שקיבלתי, בין מי לקח פרוסו לכם שבועיים, אני לא יכול לעשות שום דבר על זה כרגע בארצות הברית. אבל ננסה לקבל הוא קלסטרו אקזמפל, לרוץ במסלול של תכן דנובו דרך קלסטרו, אבל במסלול מקוצר ומעשית הפלסטיקה מחוץ לגוף, לא משאיר משהו בתוך הגוף, יש איזשהו מישהו זיכן לא זיהום, מה שמתייחס בעיקר לגיד אכילס, אבל אנחנו זה בהמשך. תודה רבה.